לקראת לילה בהיר עם טמפרטורות מאוד נמוכות, אנחנו רוצים להתכונן לקרה. מצטרף אליי באולפן דוד שושן, מורה ותיק לנהיגה עם טיפים לנהיגת חורף. ערב טוב לך, דוד. ערב טוב, ציונה. אז איך אנחנו נמנעים מכבישים קפואים ומסכנות כאלה? באופן עקרוני, צריך להשקיע את המאמץ במקום שבו לא ניכנס למצבים של החלקה. וזה אומר שבנהיגת... מה שנקרא להיות פיקחים. בדיוק. אנחנו לא ניכנס למקומות שמהם לא נוכל לצאת. רצוי באמת להשקיע את המאמץ בנהיגה נכונה, ובמקרים האלה של חורף, לשמור על מרחקים גדולים יותר, לבצע תכנון נכון של הנהיגה, ואומר פניות או לבצע בצורה חדה. מה זה אומר חדה. תכנון? תכנון, אני מתכוון באיזשהו שלב לפנות שמאלה, אז לעשות את מעבר הנתיב מוקדם יותר, להשתדל לא להפתיע נהגים אחרים, כמו גם שלא יפתיעו אותנו. לתת מרווח הרבה יותר גדול לבלימה. אתה חושב שאנשים מודעים לסכנות בנהיגת חורף? לצערי, לא. אנחנו רואים בכבישי הארץ לא מעט תאונות שנגרמות כתוצאה מהתנהגות לא נכונה בזמן נהיגה שכזאת. ואני חושב שכן ניתן למנוע לא מעט תאונות בהתנהגות נכונה, כפי שאמרתי. חלק מהעניין נובע מכשלים טכניים או מאי ביצוע בדיקות שנעשות לפני שעולים על הכביש בחורף. בוא נעזוב רק את הבדיקות בצד, בוא נעבור להחלקה. איך אנחנו נמנעים מהחלקה? באופן עקרוני רצוי לבדוק את הכביש ולהסתכל קודם לכן אם הצירים חסומים, להישמע להוראות של מי שאחראי במקום, משטרה, מצ או כל גוף אחר. ואם אנחנו מאבדים שליטה, אז מה אנחנו עושים? אם נכנסנו למצב של אובדן שליטה, קודם כל מרבית המכוניות, כמו כולם בעצם, מצוידות במערכות ABS, שזה מערכת למניעת נעילת גלגלים. המערכת הזו בעצם מיועדת להחזיר לנו את כושר ההיגוי ברכב, וכך בעצם לנסות לנווט את הרכב בצורה נכונה ולהימנע מתאונה. כשאנחנו מדברים על החלקה, אנחנו מדברים על החלקה במצבים שבהם יש שלג ולא קרח. בכל יישובי הצפון אנחנו מגיעים למצבים שבהם בשעות של לפנות בוקר האספלט מתכסה באיזשהו רובד של קרח, והמצב הזה הוא המצב המסוכן ביותר. וזו התחזית גם להלילה? כן, כנראה. מה בעניין המוסך? איך אנחנו צריכים באמת להכין את עצמנו, את הרכב שלנו? מרבית המוסכים היום, לפחות מה שאני מכיר, פונים לבעלי כלי הרכב ומזמינים אותם לבדיקת חורף. במהלך אותה בדיקת חורף מבצעים בדיקה של מגבים, צמיגים, בלמים, אורות, ואני חושב שצריך לנצל את ההזדמנות הזאת ולבצע את הבדיקות הללו, ובמרבית המוסכים לדעתי הבדיקות הללו נעשות ללא תשלום. אז אפרופו אורות, מתי אנחנו משתמשים באורות גבוהים ומתי בנמוכים? בעקבות מזג האוויר הנוכחי אנחנו באמת נקלעים למצבים שבהם ישנם ערפילים. התזה הרווחת אצל הציבור היא שאם ניסע עם אורות גבוהים יראו אותנו. אז האורות הגבוהים באמת מיועדים לתת לנו מצב שבו נוכל להסתכל ולראות למרחק, כאשר במצב ערפל זהו לא המצב. במצב של ערפל... זה מסנבר אור כזה. בדיוק. במצב של ערפל, אם נשתמש באורות הגבוהים, אנחנו פשוט נגיע למצב שהערפל בעצם מסנבר אותנו חזרה. קרני האור חוזרות אלינו באמצעות הערפל. ולכן... במצב של ערפל אנחנו ניסע באורות נמוכים ונשתמש באותם אורות שמסופקים על ידי יצרני הרכב, אורות נסיעה בערפל. אז תן לנו שלושה כללי אצבע על נהיגה בטוחה. שמירת מרחק, סליחה, שמירת מרחק מתאימה, אפילו מוכפלת, תכנון נסיעה בצורה טובה ושמירה על תקינות הרכב. דוד שושן, תודה רבה לך. בבקשה.